הבחירה של רינה מסינגר לא שודרו אף פעם בישראל. זאת הפעם הראשונה שגם היא צופה באותן שניות שעשו היסטוריה. על הבמה עומדות שתי הפיינליסטיות, מיס ונצואלה ומיס ישראל. בשלב הזה הייתי מאושרת כי הייתי משוכנעת שאני סגנית ראשונה, ואמרתי, אף אחד לא יגיד שהייתי מלכת היופי הכי מכוערת שהייתה בישראל. תראה, לדעתי אני צוחקת ובוכה ביחד כאן, זאת אומרת, אני זוכרת את זה כבכי וצחוק ביחד. האמת היא ש... לא לגמרי בטוחה איפה הוא. גם הילדים וגם הנכדים לא ממש מסתכלים עליו. זה איפשהו פה. וואלה. הנה הקטע. בבקשה. זה אפילו לא מתאים כל כך לתחפושת של פור של הילדות. אפשר לבדוק איך הוא נראה לראש שלך? לראש שלי לא, אבל אם את רוצה לנסות אותו, אני אשמח לתת לך אותו. למה את כל כך נרתעת? כי זה לא מעניין. מיס יוניברס לא לכל החיים? לא אצלי. אני פגשתי אנשים שזה באמת עשה להם את זה. באמת הרגישו שהבאתי להם כבוד, שאף אחד אחר לא... ונורא שמחתי, עשה לי נורא טוב. כשעמדת שם על הבמה ברגעים שלפני הזכייה, חשבת גם על המדינה? ממש לא. ממש לא. אתה לא מגיע לשם בכלל. ממש לא. תראה, השתדלתי לא לעשות פדיחות. די, מספיק. הוא נחמד, הוא מתוק, הוא מקסים, המון כבוד, אבל שישאר שם במגירה. עם כל מה שהוא מייצג בשבילי. הוא מייצג פן אחד מאוד, מאוד שטחי של החיים בשבילי. השטחיות הזו לא התאימה.